אז שמעתם על הסדר עולמי חדש? אז קודם צריך להבין מה הסדר העולמי הישן כדי להבין מה הסדר העולמי החדש. אז הסדר העולמי הישן הולך ככה, שאנחנו מחולקים לפי עמים שגרים במדינות, ואנחנו מחוברים על ידי משפחות, ויש ממשלות ויש צבא, והבנקים שולטים לנו על המס הכנסה, אבל עכשיו הם רוצים שיהיה לנו סדר עולמי חדש. אז מי אלה אלה שרוצים? קודם כל, אלו הבנקאים, אלו שעושים את הכסף על הגב של כולנו, שיושבים מלמעלה ונותנים את כל הגיבוי לבנקים, אלו העשירים ביותר בטבל, אלו נהיה להם משעמם בסדר העולמי הקיים, והם רוצים שיהיה סדר עולמי חדש. אז מה עושים בשביל זה? מפוצצים את העולם בפייק ניוז, ממציאים חדשות, כאילו שיש משבר אקלים, וכאילו שיש מגפות, וכאילו שיש מלחמת עולם שלישית, ומשדרים לכל מדינה ומדינה סיפור משל עצמו, ואז ביום אחד הם ישדרו בכל החדשות, בכל הערוצים, לכל מדינה ומדינה, לכל עם ועם בלשונו, שהמשבר התרחש, שהעולם נחרב, שהם היחידים שנשארו, ואז הם יבטלו את כל, באותו הזמן הם יבטלו את כל ערוצי התקשורת ואת כל המדיה החברתית, ואי אפשר יהיה יותר מבחינתם, כך הם רוצים, כך הם זוממים, שאי אפשר יהיה לתקשר בין מדינה למדינה, בין משפחה למשפחה, רק הקבוצות ייקלעו ויעצרו ויבלמו כל אחת בפני עצמה, תחת הגזרה של מה שקרה באותה המדינה, תחת אותו האסון האקלימי או המלחמת עולם, או מה שהם יחליטו לשווק לאותה מדינה. אז יצא שאותם האנשים יהפכו להיות נעלמים, והם יהיו נסתרים, ואף אחד לא יוכל לדעת בכלל מי הם, והם ינהלו סדר עולמי חדש, שיהיה מחולק אך ורק לפי הרצונות שלהם והשיגונות שלהם. את אלה הם ירעילו בחיסונים, ואת אלה הם יורידו למקלטים, ואת אלו הם יגייסו להילחם באבאמים ובחייזרים. לכל אחד הם ישדרו תשדורות ומסרים שונים ומשונים, והם יהיו כולם שקטים ונעלמים, ישבו להם באיים הבודדים שלהם והנהיגו את העולם מהמסתרים. זו המזימה של הסדר העולמי החדש, ימח שמם ושם זכרם, בחסדי השם. אנחנו יודעים שכל הרשעה כולה כעשן תכלה, כי תעביר ממשלת זדון מן הארץ.